שלום וברכה. הגמרא במסכת שבת דף קמ"ו אומרת לנו כאשר בא נחש על חווה התיר בה זוהמה ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זוהמותם ומות העולם שלא היו בהר סיני לא פסקה זוהמותם אלה דברי הגמרא אנחנו מתקדמים לגברה נוספת בשבת דף קו שם שאל אחד האמוראים את רב נחמן בר יצחק, אור של דק טהור, מהו לכתוב עליו תפילין? אנחנו יודעים שתפילין, ספר תורה, מזוזות, חייו הקלף, והוא הדין הבתים, הרצועות, הכל להיות מאור של בהמה או חיה טהורה בדווקא. לומדים את זה מהפסוק, מן המותר בפיך, מה שמותר לך באכילה, כאשר גם כן לעניינים האחרים. מה שאסור באכילה לא, אז אם כן אור בהמה טהורה, אור חיה טהורה כמו צבי וכן הלאה, אפשר להשתמש בזה לצורכי ספר תורת פלין מזוזות. דנה הגמרא מה יקרה באור של דג טהור? עונה לו רב נחמן בר יצחק שיבוא אליהו, אז תהיה לך תשובה, אליהו ייתן תשובה. שואלת הגמרא מה פירוש שיבוא אליהו? מסביר רש"י שכוונת השאלה הרי לא בשמיים היא, יש לך שאלה הלכתית, לא אליהו אמור לפתור אותה. שמא אומרת הגמרא, אולי הדיון האם לדג יש בכלל אור או אין לו לא אור? לא יתכן, לזה לא צריך את אליהו, אנחנו רואים, יש לו לא אור. תבדוק ותראה שלדג יש אור. יתר על כן, יש משנה במסכת הארות, עוסקת בנושא של טומאה וטרה, היא מדברת שם על לא אור הדג, אז אתה רואה, משנה מפורשת. שיש לדג אור, אלא השאלה אם פסקה זוהמתו כן או לא. דהיינו הרי הדג נמצא במים, זה גורם לו שיש בו הרבה זוהמה, ואנחנו צריכים, לא יודעים, זה רק אליהו יכול לפתור את הבעיה. זה פירוש הגמרא לפי שיטת רש"י. אבל בחידושים המיוחסים לר"ן, שכנראה הם לא לר"ן, לא ברור למי, אבל ברור שהם לאחד הראשונים, אם כן, בחידושים היחסים לרן שואל על הפירוש הזה. איך ייתכן? גם את זה אפשר לדעת. אפשר לבדוק ולראות אם פסקה זו זוהמה כן או לא. ניתן לבדוק, לא צריך את אליהו בשביל זה. לכן הוא בא ואומר שהגמרה הזאת קשורה לגמרה שהזכרנו קודם. ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זו זוהמתם. לא רק ישראל, גם הבהמות היו שמה. גם הצאן והבקר אל ירו אל מול ההר ההוא, אבל הם היו. הם היו במעמד הר סיני, גם זוהמתם פסקה. השאלה שנשארת זה הדגים, הדגים לא היו למרגלות הר סיני, הדגים נמצאים בים. האם מעמד הר סיני הצליח להשפיע גם עליהם, כן או לא? זה דבר שרק אליהו יכול לבוא ולהשיב. זה מתחבר לגמרא נוספת, מסכת עבודה זרחב ב', ששם הגמרא אומרת שבאמתם של ישראל, חביבה על הגויים יותר מנשותיהן. כי מה אפשר לעשות? נשותיהן הם אומות העולם, לא פסקה מהם זוהמה, אבל בהמתם של ישראל כן פסקה מהם זוהמה, אז הם מעדיפים את בהמת ישראל על פני נשותיהם וכן הלאה. על כל פנים, כל הגמרות האלה יחד מבררים לנו במובן מסוים, במידה מסוימת, את מדרגתם הגבוהה של ישראל במעמד הר סיני, שזה השפיע אפילו על בהמתם, כמו שאנחנו יודעים ביחס לצדיקים, כולם מכירים הרי את המעשה עם הפרה השומרת שבת וכן הלאה. גם חמורו של רבי פנחס בן יאיר מספרת לנו הגמרא בתחילת חולין, שגנבים ניסו לגנוב אותו, אבל הוא לא אכל שום דבר. אז הם החליטו להחזיר אותו, מה הם יעשו? החמור יתפגר להם בבית, מה יצא להם מזה? החזיר אותו, למה הוא לא אכל? כי נתנו לו אוכל לא מאוסר. אז אם כן, יש מדרגה בהמתם של צדיקים, זה השפיע עליהם לא לאכול, לא מוכנים לאכול לא מאוסר. אמנם התוספות שם דנים, ושואלים, הרי מאכל מה, בהמה בלאו הכי פטור ממעשרות. אז מה הבעיה? יש לשער שנתנו לחמור של רבי פניכס בן יאיר. מאכל בהמה, ורים בהמה, פטור ממעשרות, עונה התוספות שהחמור הזה היה מחמיר. חמור מחמיר, הוא לא רצה לאכול בלי מעשר, אפילו שמותר. על כל פנים, אנחנו רואים את מדרגתם, שאפילו בהמתם של ישראל הושפעה ממעמד הר סיני. מהדרגה הזאת, נתקדם לנקודה נוספת, שכולה בתוך המערכת הזאת, דהיינו, הרי הפסוק אומר, והתייצבו בתחתית ההר. אמרו חז"ל, ופורסם, מלמד שכפה עליהם אר כגיגית. אומר המשך חוכמה, מה פירוש כפה עליהם אר כגיגית? שהם הגיעו למדרגה כל כך עליונה, שבעצם זה כמו כפייה, לא הייתה להם יכולת בחירה חופשית. כי הם ראו בחוש, לא רק בהבנה שכלית, הם ראו בחוש איך כל העולם כולו תלוי בתורה, איך אין שום מקום לשום הנבראים ללא התורה. אז מה אפשר לעשות? איך הם יכולים לא לקבל את התורה? הם רואים שלא שייך, אין מה לדבר על עולם בלי תורה וכן הלאה. אם כן, כביכול, יש להם כפייה כי אין להם מה לעשות. שמא תאמר, אם אנחנו מדברים בכפייה אז מה הערך? הרי היינו רוצים שיקבלו את התורה מרצון ולא מכפייה. אם כן, מביא שם המשך חוכמה, די רמב״מים ידועים ופורסמים. גם בהלכות גירושין וגם בהלכות קורבנות. לפעמים יש מצב שעל פי ההלכה צריך לקוף את הבעל לתת גט לאשתו, יש מצבים אפילו בעל כורחו, ויש מצבים גבוליים. אז מה עושים? מקים אותו עד שיאמר רוצה אני. מצד אחד אתה כופר אותו, אבל הוא אומר רוצה אני. גם בקורבנות מצאנו דבר דומה. אדם לא חייב להביא נדבה למקדש, אבל אם הוא כבר החליט להביא נדבה, עכשיו מחשבים חובה להביא. הוא מתחלט לא רוצה להביא, אז אנחנו במלכוד, מצד אחד, אחרי שהוא כבר אמר להביא הוא חייב, מצד שני אבל כל הגדרת נדבה זה ברצון ולא שלא ברצון, אז גם כאן כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, בשתי המקומות של הרמב״ם, מה הערך שהוא אומר רוצה אני כשנותנים לו מכות והוא מוכרח להגיד רוצה אני, איזה מין רצון הוא זה? אומר הרמב״ם לא, אנחנו פשוט מוס... מגלים את האמת הפנימית שבו. דהיינו, כל אדם מישראל באמת באמת רוצה לקיים את הלכות התורה. אלא הבן אדם הזה, טוב, ויש לו סכסוכים עם אשתו, אז זה מכסה, מסבך אותו, וכן הלאה, זה מפריע לו לגלות את הרצון הפנימי. האדם הזה רוצה לתת, אם הוא הבטיח לדבר, הוא רוצה לתת, אבל פתאום חרית להתקמצן, וכן הלאה וכן הלאה. המכות רק מנערות אותו, כמו שאנחנו מנקים את החיטים. מוצאים את הקליפה ומגיעים אל הגרעין. אז אם כן, הכפייה הזאת, כפייה ככל שתראה, היא באמת מגלה שהם באמת מבינים על מה הם מדברים. מגלה באמת את רצונם ואת מהותם באמת. בתוך הנקודה הזאת אנחנו באים לעוד נקודה שמדברת על מעלתם של ישראל, וכל העם רואים את הקולות. ופורסמים דברי חז"ל, גם רש"י מביא שם, רואים את הקולות, רואים את הנשמע, מה שלא ייתכן להיות במקום אחר. אם כן, רואים את הקולות. אמנם בסוגריים וכן הלאה, אחד האדמו"רים אמר יותר חבות, למה צריך לראות את הקולות? למה לא מספיק לשמוע? אלא שאתה שומע בלבד, אתה שומע לא תגנוב, אולי תשמע בו״ב, יהיה מה שתשמע באלף, אולי לא תגנוב, תגיד לשם שמיים, לא, למענו, תגנוב, זה בסדר. לכן חוץ מלשמוע צריך גם לראות, אתה רואה את הקולות אתה רואה שזה כתוב באלף ולא בבאב, על כל פנים בכל העם רואים את הקולות, דבר שלא מציאותי בכלל במקום אחר, דהיינו החושים של עם ישראל ומתן תורה עבדו אחרת, אנחנו יש, יש חוש מיה, יש מיה בלבד, זה מה שאנחנו יכולים, חוש ראיה ראיה בלבד, אז זאת אומרת אנחנו לא קולטים את כל המערכת יחד, המוח שלנו מחבר את זה, חוש אחד רע דבר אחד חוש שני ראה דבר שני, סך הכל, בערו שלנו, המוח שלנו, מחבר. אבל ישראל לא היו במקום כזה. לא היה להם הבדל בין החושים. הם ראו את הכל בראייה כוללת של כל המערך ביחד. אם כן, בכל העם רואים את הקולות. על הפסוק הזה כותב בספר קול דוד, הזכרנו אותו כמה פעמים, אבל עוד הפעם. אשתדל יש... לא להאריך, הוא קצת מעריך, אבל ישתדל. וכל העם רואים את הקולות ואל הלפידים. פירש רש"י ז"ל: הקולות היוצאים מפי הגבורה. מה רש"י רוצה להגיד במשפט הזה, הקולות יוצאים מפי הגבורה? עיין בשפתי חכמים, שכתב שרש"י בא לפרש שלא תחשוב שהכוונה על הקולות שהיו עוד לפני מתן תורה. כמו שכתוב: "והיהי קולות וברקים"? אומר: לא, הוא מתכוון על הקולות של עשרת הדיברות. וזה בניגוד לרמב"ן, שכן מפרש על הקולות שלפני של מתן תורה. ולפי הרמב״ן הוא אומר זה מובן, כל העם רואים את הקולות ואת הלפידים כי באמת לפני מתן תורה היה באמת קולות וברקים ואז הוא אומר אבל לפי רש"י קשה, על איזה לפידים מדברים, לפי הרמב״ן מובן אבל רש"י מדבר על עשרת הדיברות, יש לדקדק לפירוש רש"י, הקולות שה... די הקולות כאלה הקולות היוצאים מפי הגבורה מה זה הלפידים לא מצינו בכתוב שהיו לפידים בעת שיצאו הקולות מפי הקדוש ברוך הוא אז לרמב"ן זה הולך אבל לרש"י לא הולך עוד קשה מדוע כתיב הקולות חסר ושנייה הקולות חסר כן וכן הלפידים כתיב גם כן חסריות צריך טעם למה? ואז הוא מתרס לפי רש"י בפרשת עקב שאומר לוחות גם שם לוחות כתיב בכתיב חסר, גם שם אין ו שנייה. למה לבדקת שתיהם שוות? כי יכול זה לוח אחד, לא שתי לוחות. כתיב חסר, זה לא שניים, זה אחד, לוחות. אם כן, הרי שרש"י למד ממה שכתוב לוחות חסר ו, בא להם הלמד שיהיו שניהם שווים. על פי זה נראה לומר, על פי מה שאמרו רז"ל, אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו. זאת אומרת שבית קולות אלו הם יצאו ישירות מפי הגבורה, אנוכי ולא יהיה לך שזכינו לשמוע אותה מפיו ממש. וזה שרומז הכתוב, בזה שכתוב הקולות חסר, לרמז לנו על בית הקולות האלו היוצאים מפי הגבורה, שהם היו שווים ממש. למה הם צריכים להיות שווים? שלא ייתנו חס ושלם בבית רשויות. לא היו שווים, היה מקום לחשוש. אנוכי זה רשות אחת, ולא יהיה לך מישור אחר. כמו שרש"י אומר, הואיל ואני משתנה במראות, אל תמרושתי רשויותן, אנוכי הוא אשר עושה תיכה, דבר אחר, לפי שהיו שומעים קולות הרבה, כשנאמר את הקולות, קולות באים מארבע רוחות מן השמיים לארץ, אל תאמרו רשויות תרבן, הרי שלמרות שהיו שווים היה אבמינא אחרת, רק לפי שהיו הרבה קולות, החשש השם יתברך שלא יטעו בבית רשויות, מכל שכן שנאמר דה השם יתברך כשהשמיעם את עוד קולו בית הריברות, אנוכי ולא יהיה שהיו רק כדי להודיעם שהוא יחיד ומיוחד בשמיים ובארץ ואין בלתו, שבוודאי היו הקולות של בית הדברות שווים מאוד. וזה שרומז בה כתוב קולות חסר, קולות שווים. וכן שפירא רש רש"י בפרשת עקב, ולכן הוא אומר רש"י הסביר על הקולות היוצאים מפי הגבורה. הוא לא התכוון על כל עשרת הדיברות, הוא הדגיש הקולות היוצאים מפי הגבורה דייגו שני הקולות הראשונים היינו שאנחנו שמענו אותם מפי הגבורה דווקא, כי כעיקר כוונת הכתוב להשמיעני על בית הדיברות האלה, מה שאין כאן בשאר הדיברות, זאת אומרת אין אף מינה. עכשיו מה קורה עם הלפידים? וזה צריך הרי הוא שאל, מה לא היה לפידים לכאורה? וזה מה שכתוב. אחריו בית לפידים גם כן חסר? הבסיס על פי יונד, תרגום יונתן בן עוזיאל בפסוק הלוכי השם אלוקיך שהוא אומר שם שהדיבור הראשון כשיצא מפיו של הקדוש ברוך הוא היה כזיקין, כברקים, כשעלובות דינור וכן הלאה והוא חזר וננוח על מחנה ישראל וכן תרגם על פסוק לא יהיה והנה הפירוש יהונתן שפירש שהדיבור הישט עד שנתגשם למטה ונעשה לפיד אש ונירה במחנה ישראל הרי שדיע, אז אם כן יש בדיבור עצמו יש לפידים הרי שדיבורו של הקדוש ברוך הוא נתגשם מקודם ונעשה לפיד אש ועל ידי זה היה נראה במחנה ישראל במובן מסוים יש כאן עוד פרשנות לרואים את הקולות כי, כי הכל כביכול נתגשם ונהיה כלפיד אש אז ראית הכל ראית את הלפיד ועל פי זה יש לפרש גם בפרשת ועד חנן ואת קולו שמענו מתוך האש לכאורה קשה הכל לא בא מהאש וכי היה הכל יוצא מתוך האש? הלו הכל יצא מפי השם יתברך ורק ההר היה בוער באש. אכן לפי התרגום נתן בנוזיאל עד תשפיר לעיני ישראל לא היו יכול, יכולים לשמוע את הכל ממש. זה בלתי אפשרי כמו שיצא מפי הקדוש ברוך הוא. כי בעת יציאת הכל היה ברוחניות גדולה מאוד לא היו יכולים להשיגו רק כשנתגשם הכל מעט ונעשה לפיד אש אז הבינו את הכל זה כוונת הכתוב, ואת קולו שמענו מתוך האש. כלומר, רק בגלל התוך האש הצלחנו לשמוע את קולו. פירוש הקולו של הקדוש ברוך הוא זכינו לשמוע מתוך האש דווקא. היינו אחר שנתגשם הקול ונעשה לפיד אש, כאילו לאיזו זאת לא היינו יכולים להשיג את רוחניות הקול. וזה כוונת, נא, גם כוונת הכתוב, ואומרו את הלפידים, על הלפידים האלה. ולפיכך כתיב לפידים חסר, להורות שגם הלפידים היו גם כן שווים, כמו הקולות שנתעוו מהם, שהיו שווים, ממילא גם הם היו שווים. עד כאן דברי הקול דוד על הפסוק הזה, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים וגומר, העם, וינוע ויזום מר, מרחוב. אגב, אנחנו יודעים הרי שישנם ראשונים, אפילו בלטורים על התורה וכן הלאה, שמהפסוק הזה, וינועו, לומדים שיש עניין להתנועע בעת התפילה ובעת מתן תור, בעת לימוד תורה יש גם שיטות הפוכות אבל על כל פנים יש ראשונים שמביאים שיש עניין להתנועע להתנוע... להתנוע. ומעשה ברבי יונתן אייבשיץ שפעם אחת התלמידים שלו החליטו לבחון אותו שהגיעו לסוגיות בסדר נזיקין שזה כבר עניין שכלי משפטי לא דרשות וגזרות כתוב לקחו איזה סטודנט אחד גוי מהאוניברסיטה לימדו אותו היטב היטב, היטב את הסוגיה וכן הלאה הכניסו אותו לשיעור. טוב, אז הוא יושב בשיעור ובאמת משתתף אפילו, שואל של הטובות, שיעורות טובות וכולי וכולי. טוב, נגמר השיעור, שואלים תלמידיו את רבי יונה, תענו, אז מה הרב אומר על התלמיד החדש? מה כן, הוא באמת טוב, תלמיד טוב, יודע טוב, אבל יש לו בעיה אחת, הוא גוי. שאלו אותו מאיפה הרב יודע שהוא גוי? הוא אמר פשוט, הוא לא התנדנד, אפילו לא פעם אחת. <אז> על כל פנים נחזור לענייננו, וירא העם וינוא. אם כן, שואל בספר שערי שמחה לבעל השבט סופר, את הנכדו של החכם סופר, למה צריך להיות כתוב, הרי כתוב בהתחלת הפסוק כבר, וכל העם רואים את הקולות. אז למה צריך להיות עוד הפעם, וירא העם, מה, מי מדברים? על העם שלה, וכל העם רואים את הקולות. אז המילים וירא העם לכאורה מיותרות. אומר השבט סופר בשערי שמחה, לא, וירא העם בפעם השנייה, זה לא ראייה חושית בעיניים, זה הפסוק הראשון. החלק הראשון של הפסוק, היה רק הבנה התבוננות, כמו שכתוב בקהלת, בלי, בליבי ראה הרבה חוכמה ודעת, הבנה, דהיינו הרי רש"י בתחילת הפרשה אומר שאמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תשובה זה מה שמבקשים, רצוננו לראות את מלכנו אבל אחרי שקוים בהם וכל העם רואים את הקולות אז הם הבינו שהם עדיין לא במדרגה הזאת זה לא מציאותי וירא העם יש להם הבנה וינועו מרחוק שהם נמצאים מרחוק לכן הם מבקשים ממשה רבינו דבר אתה עמנו. אנחנו לא יכולים לעמוד בדברים האלה אם כל הגדלות העצומה של עם ישראל ומתן תורה עד כדי כך הם לא היו תצליחו לעמוד אבל לעתיד לבוא, אומר לנו הפסוק, והוא, והיו עיניך רואות את מוריך, מוריך לפי פשט הפסוק מן הקדוש ברוך הוא, שהוא המורה והידיעה, ולא ייכנף עוד מוריך. עכשיו יש לנו הסדר, הרמה שלנו, יש כנפיים שמסתירות, לעתיד לבוא לא ייכנף עוד מוריך, אלא והיו עיניך רואות את מוריך בעת שיגלנו הקדוש ברוך הוא יעולה שלמה במהרה.